ומכאן לחיים במחנה פליטים ענק אשר בקניה. המחנה בעיירה קקומה, אשר בצפון מערב קניה, מאכלס לא פחות מ-70 אלף פליטים. פליטים אלה נקבצו למחנה מכמה מדינות, סודן, אריתריאה, סומלי, אתיופיה, כל הפליטים, קורבנות התהפוכות באזור זה של יבשת אפריקה. הצלם יורם בניטה, איש לשכת העיתונות הממשלתית, ביקר במחנה כדי לתעד את פעילותם המבורכת של רופאים ישראלים, ואגב כך אנחנו מתוודעים למציאות החיים במחנה פליטים ענק. את הסיפור מביאה לימור שמואל. צפון מערב קניה, בני שבט הטורקנה מנהלים כאן את חייהם בדלות. הנשים עונדות שרשראות חרוזים סביב הצוואר, השרשראות סמל למעמד ומציינות אירועים בחייהן. הן לא מסירות אותן בשום מקרה. הגברים לובשים שמיכת צמר צבעונית הנקשרת על הכתף, ומסתובבים עם מקל ושרפרף קטן בכל מקום. ידו של העולם המערבי לא נדרשה להם כלל, אבל המלחמות בין המדינות השכנות באפריקה הביאו לאזור המדברי והמבודד פליטים, ובעקבותיהם התערבות בינלאומית. זה 15 שנה שבני שבט הטורקנה מארחים בעל כורחם את מחנה הפליטים קקומה, על שם העיירה שמיקומה הגיאוגרפי ניקז אל האזור ערב רב של פליטים נפגעי מלחמות הימים באפריקה. היום 70 אלף פליטים במחנה קקומה מחולקים לארבע שכונות לפי מוצאם. בבית החולים מטופלים כולם יחד, אין הפרדה אתנית. מחלקת הנשים והילדים, בנות טורקנה וסודניות, עם נשים מדרפור ומסומליה. האמצעים דלים אפילו מכונת הנשמה ידנית. הצוות הרפואי מקומי קנייתי, ולעיתים רחוקות מגיעים רופאים מתנדבים ממדינות המערב. מים, מים, יש לנו מים. השגנו מים. אל המחנה הגיעו שני רופאים ישראלים, דוקטור ניר זיידר מבית החולים רמב״ם בחיפה ודוקטור דרור הצרפתי מבית החולים העמק באפולה. מנתחי עיניים שנשלחו מטעם אגף משאב במשרד החוץ, האגף שאחראי לשיתוף פעולה בינלאומי. שני הרופאים הצטרפו לצוותים של סוכנות האום לפליטים והביאו איתם תרופות וציוד מהבית. People is not reacting to light. במשך 10 ימים הם ביצעו ניתוחי קטרקט, ירוד. התוצאות בניתוחים אלה ניכרות בתוך זמן קצר וההצלחה גדולה. עיוורון היא אחת הבעיות הקשות שמהן סובלים רבים מתושבי אפריקה. השמועה על רופאי העיניים הביאה לפתח המרפאה בכל יום עשרות אנשים. יש לי מקרים ממש לא פשוטים. כן. 500 חולים בדקו ניר ודרורה, רובם קיבלו טיפול רפואי לבעיות עיניים שונות. ל-60 מהם החזירו את מאור העיניים בניתוח. בחוץ משב רוח מבשר רעות. הנהר מתחת לגשר קקומה עדיין יבש ומעל כמעט שאין מכוניות. כלי התחבורה העיקרי כאן הוא האופניים, בודה בודה קוראים להם, מלשון המילים border to border. עכשיו פליטים ומקומיים כולם ממהרים הביתה אל הצריפים הראויים. גשם ירד באוגנדה השכנה והגיע בשיטפון הרסני לאזור הטורקנה. בין רגע הוצף הכל במים. רק בלילה של בוץ וקרקור קרפדות. בשמונה בערב הרופאים מסיימים לנתח ומפנים את החדרים המוצפים, עוברים למקום גבוה יותר. אבל לפליטים אין ברירה, לא מים נקיים לשתייה ולא מחסה יבש. The refugees, in fact, they are facing the same problem, and the, but the inhabitants who are just surrounding the camp, they used to stay in their small shelters. They just, what we heard from them, they just stand when this overflood comes. They've got no way to do. על אף שנאלצו לעמוד כל הלילה, הפליטים יודעים שמחנה קקומה הוא המקלט הבטוח היחיד. כאן מקבלים מחסה אתיופים נוצרים, קורבנות של מלחמת אתיופיה אריתריאה שכבר הסתיימה, ואתיופים נוצרים אחרים המותקפים על ידי מיליציות אסלאמיות מסומליה, וגם הפליטים הסומלים נפגעי הקרבות הבין שבטיים. פליטות מסודן מנסות לנהל אורח חיים רגיל לצד הזיכרונות ממלחמת האזרחים בסודן שבגללה ברחו. כאן יש להן זמן לאגור כוחות כדי לשוב הביתה יום אחד. They kill the young women using their guns or using bomb blasts. I need to have education so
so that when I go back to Sudan there, I can become somebody and help my community and my people. יום ראשון, פליטים נוצרים מאתיופיה ומדרפור בונים כאן חיי קהילה חדשים. האום אחראי לביטחונם של הפליטים ולקיצוב המזון והמים, אבל ארגונים מיסיונרים נוצריים מספקים את צורכי הדת והנפש. ביום ראשון בית החולים איננו עובד, וצמד הרופאים הישראלי, דרורה וניר, מבקרים בתוך המחנה. במחנה קקומה 4, המחנה של פליטי דרפור, הגברים פורסים מחצלות בתוך הסוכה, מקבלים את פני האורחים בסיפורים מן העבר הכואב. You know, side like that, you know? Those people, when attack us, they select the men, put them at group, okay, and kill them. Select the men and kill. And even the children. They left the girls, but the boys are going to kill them because they say that maybe in the future coming those boys come and they try to fight us again. רצח העם בדרפור נמשך כבר יותר מארבע שנים. המיליציות המזוינות מקרב השבטים הערביים נתמכות על ידי הממשלה הסודנית. מספר הנרצחים עולה על רבע מיליון ויש יותר משני מיליון פליטים. בשבוע הבא יגיעו עוד פליטים. מתנדבת תולה את רשימת השמות על הלוח במחנה. בעבור הוותיקים ארגון מיסיונרי מפעיל בתי מלאכה כדי שהפליטים יוכלו ללמוד מקצוע, ובמקביל נבדק את מי אפשר ליישב מחדש במדינת האם או במדינות המערב הקולטות פליטים. שלא כבמחנות הפליטים שבהם מוטרדים ממחסור בצרכים בסיסיים, כאן רואים את העתיד, את החיים שאחרי המחנה. אפילו בית סוהר יש במחנה, כלואים בו רומאו ויוליה המקומיים. Because of love, this is my wife. The lady was forced to marry to somebody else, then I also a student. Then the girl refused that man, then she married me. That's why we are here. Thank you very much. How are you? החיים במחנה קקונה נראים נוחים יחסית גם לשבט הטורקנה שזה ביתו וגם לפליטים, אבל שגרה אמיתית יש רק בבית, ורק אם יסתיימו הקרבות באפריקה יוכלו הפליטים לשוב הביתה בבטחה. ומכאן ל...